מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. מוריי ורבותיי, כשהרב יהודה צלצל אליי וביקש שאני יגיע לפה כמו כל סוכות ופסח למסור שיעור, הכנתי משהו על המשיח. ולא ידעתי ששתבח שמו בדרך שאדם רוצה ללכת פעם, מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא ישלח לי כזאת סייעתא דשמיא. המודעות כבר נתפסו, נדבקו, והנה הבחור שיושב פה בצד ימיני, שמו נתן, הוא לא ירושלמי. אני אקדים בהקדמה ואומר, הוא עבר חוויה קשה מאוד, תכף יספר פה מה הוא ראה ואיזה מסרים יש. מה שקשה לציבור להבין, מה שקשה להבין פה זה שהוא בסך הכל בן 15, ושנשמה יוצאת מהגוף היא יכולה לקבל כמויות אדירות של אינפורמציה בדקות. זאת אומרת, מה שלאדם פה בעולם הזה לוקח שנים ללמוד, שם בעולם ההוא אפשר לדעת ולהבין לבד תוך דקות הכל. אז יש לו הרבה מה לספר, קשה לו לספר את זה, אין לו גם את המילים המתאימות לתאר את מה שהוא חווה, כי זה לא דברים ששייכים בעולם הזה בכלל. אבל אני מאתמול יושב איתו ומדובב אותו ודולה ממנו, ולאט לאט אתה רואה שהוא יודע המון דברים. אז אני אקצר לו קצת את העבודה ואת הדיבור ונקדים ונאמר ככה, הוא לא תושב ירושלים. ביום שני, ט"ו בתשרי, השבוע, חג ראשון של סוכות, הוא הלך להתארח עם אמא שלו, אצל הדוד שלו במודיעין. בשעות אחר הצהריים הוא הרגיש שהוא רועד, הוא הרגיש קור ברגליים ובידיים, הוא חשב שהוא צריך לנוח. הוא נכנס לנוח, ואז מה שקרה מפה אנחנו ניתן לו להמשיך, מה קרה כי זה הוא. הוא הרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף, יוצא מתוך האף, ובהתחלה הוא מרחף מלמעלה ולא מבין מי זה האני. האני זה ששוכב כאן על המיטה, או האני זה שמרחף כאן למעלה. זה מתחיל נתן. אוקיי, מה שקרה לי שככה, קודם כל הייתי מאוד מאוד חולה באותו יום, וגם יום לפני זה, גם היה לי סחרחורות והכל ולא הרגשתי טוב בכלל, מה שקרה לי זה פשוט התעלפתי יום לפני. עכשיו, ביום שני בצהריים גם, קרה לי ככה, לא הרגשתי טוב, וממש כולי רעדתי והכל, פשוט הלכתי לנוח, והייתי על המיטה, פשוט נחתי וחשבתי בשמיכה, כי אני ממש קר, פשוט לא יודע איך להסביר את זה, פשוט כולי רעדתי וכאב לי מאוד. פשוט הרגשתי שכאילו, פתאום אני יוצא כאילו מהגוף שלי, ואז אני רואה את עצמי על המיטה, ואני פשוט 2 מטר מעל המיטה שלי, ואני לא מבין כאילו, אם אני זה מי שאני פה, או מי שעל המיטה כאילו, ואני לא מצליח להבין את זה. ואז מה שקרה, פשוט אני מתחיל כאילו לרחף, כאילו, יאנו, אני עולה באוויר בלי מעלית, כאילו, אני פשוט עולה למעלה, ואני יוצא מהחדר, ואני עולה עוד ועוד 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 ועוד. כן, זה ספר שראית גם את כדור הארץ. כן, ואז אני ממשיך, ואני גם רואה את כדור הארץ מבחוץ, וממשיך לעלות ולעלות. ואז מה שקרה זה, לא יודע איך לעשות את אותו משום מקום, אני נכנס לתוך סוג של מנהרה כזאת מאוד גדולה, ענקית, ואני רואה בקצה הוא קטן קטן. ואז כאילו במנהרה, אני לא יודע איך להסביר את זה, יש כאלה עיגולים ככה, אז תדעים, אתה רואה מלא נשמות. ואתה פשוט מתחיל ללכת והאור נהיה יותר ויותר ויותר גדול, ובסוף אתה מגיע לאור הזה. והאור הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, אור כאילו טוב, שאתה מרגיש ביטחון, אהבה, אי אפשר להסביר את הדבר הזה, זה משהו. יש דוגמה בעולם הזה לאור, אתה יכול להשוות את זה לאור של משהו שיש פה בעולם הזה? אי אפשר להסביר את זה, לא יודע. וכאילו, האור פשוט דיבר איתי, כאילו, לא אומר את זה במילים, אבל כאילו, טלפתיה, אתה מבין כאילו שהוא מדבר איתך, הוא שואל אותך שאלות, הוא שאל אותי אם אני רוצה למות, אם אני רוצה להתקדם, הבנתי שאם אני חוצה את הקו הזה של האור, אז אני כאילו לא יכול לחזור את זה, הבנתי. פשוט אני אגיד לו שאני לא יודע, אין לי מושג מה לעשות, אני לא יודע. ואז מה שקרה, פשוט הלכתי משם, ופתאום אני מגיע לתוך אולם ענק, עצום. ואני רואה שם מלא אנשים, כל האנשים פשוט היו לבושים יפה, היו ממש לבושים יפה מאוד,
ואני ראיתי את עצמי וראיתי כולי לבוש בבגדים קרועים עם דם והייתי ממש בבושה וכל אנשים כאילו באו בשבילי וסמכו ומחאו לי כפיים והכל וזה ואני כאילו כך נכנס לתוך האולם ראיתי גם את הרב עובדיה יוסף והוא לחץ לי את היד, ראיתי אותו שם וראיתי עוד הרבה אנשים שאני מכיר שמתו ועוד הרבה אנשים גם שלא הכרתי פשוט הייתי בתוך האולם הגדול הזה ומה שקרה לי זה פשוט נכנסתי פנימה והיה הבמה כזאת גבוהה מאוד ועל הבמה היה כזה שלוש אורות, היה אור אחד ממש ממש גבוה, שזה היה אמצעי ומצד ימין היה אור קטן וגם מצד שמאל היה אור קטן. מה זה האורות האלה? זה כאילו, מי שכאילו מעיד עליך, כאילו הוא אומר לך מה, כאילו האור, אם אני אומר לך את הדברים הרעים שעשית והאור שלא אומר לך מה הדברים הטובים שעשית. ויש שם בדים? כן. ואתה יודע מי יושב בבדים? מי כאילו... בבדים יש דיינים, יש משה דיינים. כן, היה את הרב עובדיה יוסף, שהוא היה זה של הבדים, והיה... אב בדים? כן, אב בדים. ומי היה איתו עוד איזה רב? הרב אליה שיבר. הרב אליה שיבר היה איתו? ומי השלישי? ואני לא זוכר, ואני לא זוכר. באמת שאני מנסה את זה, אני לא זוכר. ואז יש יצר הטוב ויש יצר הרע? כן, מצד ימין, יש כאילו שתי אורות קטנים, יש לך יצר ימין, יש לך יצר רע, ויש לך מצד שמאל יצר טוב וכאילו זה לא, אתה לא רואה משהו, אתה רואה סוג של אור כזה, ואתה יודע מה זה, אתה יודע מה זה הדבר הזה. אתה יודע לבד, בלי שיזכיר. כן, אני יודע מה זה, אני יודע מה זה הדבר הזה. ואז כאילו פתאום נהיה שקט, כאילו כל הרעש הזה שהיה באולם הזה, כל המאות אנשים וזה, פתאום נהיה שקט גמור. ואז כאילו האור הרע הזה מתחיל להגיד כל דבר ודבר שעשיתי בחיים שלי, כאילו ממש כל דבר מדקדקים שם, כל דבר, הדבר הכי קטן שאתם עושים בחיים שלכם, הכל מראים לכם שם, הכל, הכל, הכל. פשוט דיבר איתי על הכל, כל דבר, כל שנייה ושנייה בחיים שלי שהייתה לי דיבר איתי על למה פה ככה, ולמה עשית ככה, ולמה ככה. עבירות. כן, הכל. וכשאומרים את זה, מה מרגישים? מרגישים מבוכה, זה כאילו בושה ענקית שאתה לא... אי אפשר להסביר, ממש שום ענק, כאילו בושה, בושה ממש מביך מאוד. כי כל אנשים מסתכלים עליך ומראים לך את החיים שלך וזה ממש מביך מאוד. והוא אומר לך את הדברים הרעים שעשית, למה זה, למה זה. עד איפה מראים? עד הדבר שכאילו... כל דבר? כל דבר. בחיים? כל פעולה? כל פעולה. גם לא... נטילת ידיים, כל... לא רק מזרות בעבירות, כל שנייה ושנייה שעברה בחיים שלך מראים לך שם. מה עשית עם זה? כן, ואז כאילו הוא אומר את הדברים הרעים שעשיתי והכל. ואז הוא גמר לדבר. ואז הגיע הקול הטוב, ואמר את הדברים הטובים שעשיתי, כאילו, ואז אתם לא מבינים, כאילו, מה איזה שכר אתם מקבלים על הדבר הכי קטן שאתם עושים, כאילו, באמת, אתה, כאילו, הרגשה הזאת של המבוכה והכל הרגע הזה שהוא אמר, משהו ממש ממש קטן שעשיתי מצווה קטנה, זה כאילו, הדבר הכי קטן שאתם עושים, זה נחשב שם ענק, ענק. ושאמרו על המצווה הכי קטנה שעשיתי, הרגשתי, וואי, איזה כיף, איזה כיף, שלבשתי ציצית באותו יום, איזה כיף שעשיתי כך, איזה כיף, איזה כיף. כאילו הדבר הכי קטן שם אתה הופך פשוט עולמות שלמים. לא יודע איך להסביר את זה, כאילו... איך אתה יודע שיש שכר על זה? אתה רואה ככל ש... כאילו ברגע שיש שכר, כמו אומרים לך צדיק, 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 כל האנשים שם צועקים לך צדיק, צדיק. ויש לך אור גם האור זה שראיתי בהתחלה, ראית אותו שם, וככל שהוא עונה יותר ויותר גדול, אתה מבין שהשכר שלך יותר גדול, כאילו ככל שהוא יותר חזק. ובעבירות איך זה? אתה, קודם כל, יש אנשים כאלה שנקראים מלאכי חבלה, שנראה איתם שם. הם נמוכים כאלה, יש להם סקנים, תוך העיניים שלהם פשוט יש שש. והם גם מראים לך את העבירות גם שעשית והכל. פשוט כל פעם שיש עבירה, אז מראים לך אש, וכולם צועקים לך רשע, רשע, רשע. כמו שאתה עושה משהו טוב, אומרים לך צדיק, צדיק, אז ככה אומרים לך רשע, רשע, הכל. פשוט מבוכה, וגם טוב וזה גם רע, אני לא יודע להסביר את זה. ואז כאילו, מה שקרה, לקחו אותי שתי אנשים, כנפיים כאלה, לקחו אותי פשוט, החזיקו אותי בשתי הידיים שלי, לא היה ממש עדיין, ראיתי כאילו הכל, ראיתי משהו מקדימה, מאחורה, הכל רחלתי עליו, הסתכלתי עליו. אתה יכול לראות איך מקדימה ומאחורה, כן, וגם הצדדים, הכל. באותו רגע אתה יכול להסתכל כל מה שמסתכל. וידעתי גם מה קורה באותו רגע עם הגוף שלי, וידעתי מה קורה בעולם, וידעתי כל מה שקורה בעולם, הכל ידעתי. אבל זה לא היה מעניין אותי, כאילו, זה לא אכפת. אפשר לדעת, רק זה לא מעניין. זה לא מעניין, כן. ואז כאילו, מה שקרה, שתי אנשים האלה לקחו אותי פשוט. לא יודע איך להסביר, פשוט הורידו אותי עולם למטה, כאילו הייתי בתוך איזה סוג של עולם כזה, הורידו אותי עולם למטה. עכשיו בעולם הזה שהייתי, זה המקום שנקרא גן עדן תחתון, הורידו אותי לשם, ואז פתאום כאילו מראים לי כזה שער, ואני, פתחו לי את השער הזה, שתי האנשים האלה, וראיתי אנשים לומדים תורה, וראיתי את האור הזה, ואו, זה משהו פשוט ענק, ענק, יפה, יפה, האור הזה שראית בהתחלה, זה עוד כלום מאוד האור הזה, כלום, שום דבר, זה משהו טוב.
וזה נקרא גן עדן תחתון, אז תחשבו מה זה, יש גם דרכו יותר גרועות של... אתה יכול לתאר מה זה? אי אפשר לתאר, זה משהו טוב, משהו יפה, משהו... הרגשה ש... תראו, אתה רוצה רק להישאר שם ללמוד את התורה ולהישאר במקום הזה, לא לצאת משם. מה רואים, מה שומעים, מה מריחים, מה... מריחים ריח טוב, פשוט ריח טוב כזה, כמו שיש ריח טוב, אבל אי אפשר להסביר פה בעולם הזה מה זה הריח הטוב הזה שאתה מריח שם. ריח טוב, ואתה רואה את האור, ואתה פשוט רוצה להישאר שם ותמיד, תמיד. אין לך יענו דברים כמו פה, יענו חומרים וכל מיני דברים כאלה, זה הכל מוכני. וזה משהו טוב, משהו יפה, משהו הרגשה, הכל הרגשה, זה הרגשה טובה. ואתה מבין שזה רק כניסה לגן עדן. הרגשתי שזה גם רק הכניסה, כן. היה גם את הבפנים וגם היה דרגות יותר גבוהות. כאילו זה היה הדרגה הכי נמוכה, זה נקרא גן עדן תחתון. עכשיו, יש גם את הצד השני, רואה. יש גם את הצד השני. עכשיו, שמתי ש... זה כנגד זה ברע השם, כן. ואז כאילו, קחו אותי, שאני שמעת שאמרתי לכם, נכון אמרתי לכם שיש משהו כמה חבלה שיש להם בסקנים האלה. אז אני אסביר לכם בקצרה, יש להם קודם כל מבושים ככה בשחור. יש להם סקנים ארוכים, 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 יש להם בתוך העיניים של האמש. אמרו לי, כאילו, אנשים האלה עם הכנפיים בהתחלה הטובים רצו להכניס אותי למקום הזה, לגן עדן התחתון הזה. ואז כאילו פתאום שתי אנשים אני פשוט המרחבה אמרו לא כל כך מהר, אתה לא, כמו שראיתם פה אנחנו גם רוצים לראות אותו מקום אחר. עכשיו שתי אנשים האלה פשוט לקחו אותי, המרחבה לקחו אותי, ואז הביאו אותי למקום של משקל, כאלה באוזניים גדולות, ואז אתה בראש שלי, בצורות שלי, כאילו כל דבר, כאילו כמו שאמרתי לכם, המצוות הכי קטנות שם אתה הופך עולמות שלמים, ממש, אתה מקבל שכר ענק. ברכה שאתה מברך זה משהו עצום, משהו באמת ענק. וגם עבירה, הדבר הכי קטן זה גם משהו גדול מאוד. לא כדאי בכלל, אז פעמים. קטנות. כן, קטנות, הכי קטנות שלך, זה ממש לא. ואז כאילו, שמו את המצוות שלי על המשקל ככה, כאילו זה ענק. ואתה רואה פה את המצוות, פה את העבירות, שמו אותם על המשקל, אתה ממש רואה את זה. פה את המצוות, פה את העבירות. ואז מראים לך מה יותר, ובהתחלה, אז אני רואה שיש יותר עבוד, אז חושב בסופה יותר מצוות הייתי. ממש שמחתי. יש לך מזל, אתה פחות מגיל 20. כן. ואז כאילו, אמרו לי גם אחרי זה שאם אתה למעלה יותר משלוש שעות, אתה לא יכול לחזור למטה. ואני הרגעתי שהייתי למעלה שנים, אבל אמרו לי שאני אפילו לא כמה דקות הייתי שם. ובעצם נכון, אחרי שחזרתי למטה, זה היה רק רבע שעה בדבר. ואמרו לי שם למעלה שאחרי שלוש שעות אתה כבר לא יכול לחזור למטה. ו... ספר לנו קצת על הגיהנם. הגיהנם? אוקיי. לא, קצת. עכשיו, גם בהתחלה, שאמרתי לכם בהתחלה שעליתי. אז כל הזמן הזה גם שהייתי שם, כל הדבר הזה, ראיתי עוד אלפי דברים שאני לא יכול להסביר לכם. ראיתי מיליוני דברים, אני לא יכול להסביר אבל מלא. עכשיו גם שאמרתי כאילו שהייתי שם למעלה משהו מפחיד מאוד. ראיתי, כאילו גם שמעתי וגם ראיתי, שעליתי למעלה, אז ראיתי פשוט, שמעתי צרחות אלומות, פשוט אתם לא יכולים לתאר, אתם לא יכולים, והעבירות שאתם עושים, העבירות האלה זה מגיע לשם, ואתם תלכו לשם, אתם תעשו עבירות, לא כדאי לכם, תאמינו, אתם לא מתארים, אתם לא יכולים לתאר מה אני ראיתי שם, איזה דברים, אני שמעתי אנשים צועקים, וואו, ככה, פשוט צועקים מלמטה, צרחות אדירות. ומה שאתה כאילו חושב, מה שהרגשתי באותו רגע זה בגיהנום יש כמה מקומות כאילו, זה מה שאני הבנתי שיש כמה מקומות והבנתי גם מה מרגישים בכל מקום, כל מקום ומקום זה הרגשה יותר ויותר גרועה. עכשיו אתה מרגיש מה הרגשה של כל מקום ומקום וזה משהו מפחיד כי כל מקום שם זה מקום משהו מפחיד מאוד ואתה מרגיש את המקום הזה, אתה יודע איך מרגישים שם. אתה יודע איך קוראים למקומות האלה? כן, אני זוכר חלק. אתה זוכר משם? אני זוכר משם, כן, איך קראו לך? אתה יכול להגיד משמות? אני זוכר מקום אחד שנקרא צלמוות, שזה המקום לא טוב בכלל. אני זוכר מקום אחד שהיה נקרא בור, ופשוט ראיתי כיתות כאלה, והכיתות פשוט יצא פשוט אש. לא יודע איך להגיד משהו מפחיד, זה היה... וואי, לא יודע איך להסביר את זה במילים פה, באמת שאני לא יודע. מפחיד? מפחיד מאוד, כן. וכל השמות האלה, אתה יודע מזה שהיית שם. אני יודע מזה שהייתי שם, ולא... ואתה יודע את זה לבד. ואני יודע לבד, ואני גם ידעתי איזה אנשים יש שם, ואני ידעתי גם כמה זמן הם שם, ואני ידעתי מה הרגשה של המקומות האלה. ידעתי איך זה מרגיש להיות שם. ידעתי את ההרגשה, וזה לא נעים בכלל.
מאוד היה שם. רמוד ראיתי, ראיתי מקום, פשוט ראיתי כאילו, ראיתי את היקום וראיתי מלא מלא נשמות מסתובבות ביקום. מלא, מלא נשמות מלא ראיתי מסתובבות ביקום, מלא. מה זה נשמה שראיתי? מה זה נשמה? מה זה נשמה? אני לא ממש יודע איך להסביר את זה. נשמה זה רוח סוש, רוח כזה, זה... אין לך גוף, אין לך ידיים, רגליים, אתה מסתכל על מישהו, אין לו עיניים פה כל זה. יש לו כל, אתה יודע מי זה הבן אדם הזה, ואתה יכול לדבר איתו, אתה לא רואה גוף בן אדם פנים, אתה לא רואה את זה. אבל אתה יודע מי זה הבן אדם הזה, אתה יודע מי זה, אתה יכול לדבר איתו, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע עליו הכל. שרת הרב, הגעת לשם? מה? שרת הרב, הגעת לשם? כן, אמרו לי ש... אמרו לי כל דבר, דבר ש... כל מיני... מה? כאילו אמרו לי שקודם כל כל דבר הכי קטן שאתה קורא בחיים, המכה הכי קטנה, הפציעה הכי קטנה, זה הכל משם, הכל משם. אז אמרו לי שגם זה, אמרו לי בגלל שהייתי צריך להגיע לשם, הייתי צריך להגיע לשם. אוקיי, בוא נחזור לסיור הזה, בוא נקרא לזה סיור. אחרי שיראו לך שיש גן עדן, יראו לך שיש גיהנם, יש שכר עצוב על המצוות, ויש עונש כבד מאוד על העבירות, גם על עבירות קטנות. עכשיו מה? מחזירים אותך לאן? עכשיו, כאילו... בקיצור, מלמדים אותך משהו כמו תבחר. כן, תבחר. אבל אתה בוחר. אתה בוחר, כן. אתה בוחר. ברור שאתה תבחר את הדבר הטוב ביותר בעולם. ולא, יש לך הרבה מקרים שאתה לא יכול לבחור. יש לך יותר עבירות, וזה... כאילו, אני לא מבחר, אתה הולך לשם וזה... אבל כל מי שפה בעולם הזה... יש לך בחירה. הוא בעל בחירה. כן, אבל... אם הוא עשה מצווה, יש לו שכר גדול מאוד. כן. אם הוא עשה עבירה חלילה, אז יש לזה עונש גדול, וזה לפי בחירה של בן אדם. אבל כשאתה למעלה אתה לא יכול מאוד לבחור. נכון, אין בחירה שם. בא מתים חופשי כיוון שהאדם נעשה חופשי מן המצוות. מה שעשית כאילו עשית ואתה לא יכול לתקן שום דבר. אז פשוט כאילו, בוא נסביר לכם מה אני אחרי זה ראיתי. אמרתי שאני שאלו אותי אם אני רוצה להישאר שם או לא, אמרו לי שאחרי שלוש שעות אני כבר לא יכול להישאר שם. אה, סליחה, שומעים עכשיו? שומעים? כן. גם זה אינו וגם לא כל כך נראה. הוא לא רוצה להיזכר בדברים הרבים. כן, לא רוצה להיזכר. הוא החליט שם שהוא חוזר בתשובה, והוא יודע שאחרי 120 שנה שהוא יחזור, הוא ילך לגן עדן. כי הוא... שבוא לספר קצת על הצעקות שחטפת. הצעקות שחטפתי? כן. על הציצית? אה, מה? על אבא שלך. אמרו לי כאילו שאני צריך לתקן, שיש כמה דברים שאני צריך לתקן, למשל, אני צריך ללבוש ציצית, שזה משהו, אלא שומעים? אחד. ואז כאילו, ואז אמרו לי, כאילו אמרו לי, ואז אמרו לי שיש דברים שאני צריך לתקן, למשל, אני צריך ללבוש ציצית, שזה דבר ממש חשוב, וגם כשהייתי שם אני הבנתי כמה זה חשוב, הבנתי גם שציצית זה משהו ענק, כאילו זה באמת שכר ענק, אני אומר לכם, ברכה שאתם מברכים, זה שכר ענק עצור, אתם הופכים על עולמות שקיימים שם. אז ציצית זה וואו, כאילו ענק. ואחרי זה אמרו לי, לא יכול לומר איך ששאלו אותי אם אני יכול להישאר שם עד 3 שעות הכי הרבה. אז בהתחלה, ברגע שראיתי את הגן עדן, אמרתי, אני רוצה להישאר פה, אני רוצה להישאר פה. אבל אחרי זה גם אמרו לי את הצד השני והכל. שאלו אותי אם אני רוצה להישאר, אמרתי שאני מעדיף לחזור למטה, למה? כי הרגשתי שאני יכול, אם אני חוזר למטה, אז אני יכול לעשות עוד דבר, עוד מצוות, עוד צחר, עוד הכל כאילו, אני יכול גם לצחר יותר גבוה ולעשות יותר מצוות ולהגיד דבר יותר גבוה אפילו, אז למה זה שיש שם את מה לא לעשות כאילו, אז אמרתי שאני מעדיף ללכת למטה כאילו, ויחזור אותי למטה, אני אגיד לך זה מה. אך, אמרו לך למה אתה, יש לך זכות כלשהי, מה? אמרו שיש זכות שאני אומר. כן? כן, אמרו לי את זה. זכות של מי? של אבות? מה? זכות אבות? של אבא? כן, זה מה שאמרו לי. ואמרו לי שיש לי זכות כאילו, שאני שם למעלה. שהגעתי כאילו. ולא סתם שהגעתי, זה מה שאמרו לי. לבשת סיסית? אה? לבשת סיסית? לפני זה לא לבשתי כל כך. עכשיו? עכשיו אני... עכשיו יש לו ציציות, יש לך רק שבוע, יש לי לא נכנת. כשהחלטתי שאני רוצה לרדת, אז ראיתי משהו עוד יותר מפחיד פי מיליון מכל דברים שראיתי, הכל. מה שאני ראיתי, כשהחלטתי לרדת למטה, אמרו אין בעיה, אתה רואה.
תגיד מה היה הסדר, אני לא הייתי שם, אתה. בסדר, ואז פשוט מה שאני ראיתי זה... בהתחלה לא הבנתי מי זה, לא הבנתי מה זה הדבר הזה. אני ראיתי בן אדם, בן אדם רגיל, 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 כאילו. ממש יש לו עדיין, רגליים, ראש, הכל, אבל הוא בגובה ענק, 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 ענק. כאילו לא נגמר, אתה מסתכל ככה, אתה לא רואה בסוף שלו. וכולו... איך הוא נראה? כולו עיניים, כולו עיניים, כולו עיניים. כולו עיניים. ומהעיניים שלו יוצא אש. איזה משהו מפחיד. מפחיד, ואתה מרגיש כאילו שאתה לא יכול לברוח ממנו, ממנו אתה לא יכול לברוח, לא משנה, אתה לא יכול... הוא כניתך בכל מקום, לא עוזר אותך כאילו ממש. מי זה המלאך הזה? זה מלאך המוות. כאילו שראיתי שם, הבנתי כאן. הבנת איזה מלאך המוות? הבנתי שזה מלאך המוות. דיבר לך? כן, הוא החזיק אותי, היה לו סוג של פלצון כזה ביד, והוא החזיק אותי ככה, היה לו... כמה שיניים יש לזה? מה, הרבה, מלא. לא עיניים, שיניים. שיניים, היה לי זה שיניים. היה לו שיניים. בקיפשון? מה? בקיפשון? כן, היה לו שלוש שיניים. שלוש? כן, שלוש. ואז כאילו, מה שאני ראיתי זה, אחרי כאילו, בא אליי ככה, זה ממש מפחיד, אני לא יכול לתאר מה זה הדבר הזה, מה זה הבן אדם הזה, מה זה הדבר הזה, זה... משהו מפחיד מאוד, וכאילו, אז כאילו, הוא פשוט החזיק אותי ככה עם החרב שלי, עם הקיצ'ון הזה, משהו פחד היום ונורא, כאילו, מחזיק אותך כאן, מחזיק אותי כאן בחזה. לפני שהבנתי, אמרת שמשנה איפה מחזיקים אותך, נכון? איפה מחזיק? בחזה הוא מחזיק אותי. כן. ומה אמר לך? הוא אמר לי, תעשה הרבה מצוות, למה בסוף אם אתה לא תעשה, אז אתה תשלם. והוא אמר לי, מה שאני ראיתי שם זאת כלום, הוא דיבר איתי בקול מפחיד. לא כמו... איזה קול יש לו? יש לו קול נעים, מדהים, מה? לא, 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 אני לא יודע בכלל. איזה קול יש לו? חזק, אמרו, כן. זה ג'נרל, זה לא זה. אבל זה מפחיד, אני אומר לכם את זה כאילו... כאילו כזה סבבה כאילו, זה ממש כזה. עכשיו הוא מנסה לעשות מזה... עכשיו, אתה יכול להגיד לי, כמה זמן היית למעלה? כמה ימים, לילות? רבע שעה. כמה? רבע שעה. רבע שעה, כל הסיפורים האלה? רבע שעה. כן, רבותיי, זה מה שאמרתי בהתחלה, זה קשה להבין את זה, אבל מה שאנחנו פה יכולים לקלוט בשנים של לימוד, שם בדקה אפשר להבין הכל. שים לב שמה שהוא מדבר, הוא אומר, אני מבין לבד, אני רואה לבד, וכל מי ש... הוא לא הראשון שהיה שם וחזר. אני אישית מכיר עוד הרבה הרבה כאלה, כולם מספרים את אותו דבר. כמות אדירה של מידע, אינפורמציה, בשנייה. זאת אומרת, האדם יכול להיות באותו מקום שהוא נמצא, ולדעת איפה אבא ואיפה אמא, מה קורה איתו, כל מהלך חייו רץ לו מול העיניים, ופשוט זה עולם, זה פשוט עולם האמת. בעולם האמת, הכל גלוי, אין שום דבר שהוא נסתר. הנשמה יכולה לקבל, אין מגבלה בלקבל, אנחנו פה בעולם הזה אנחנו מוגבלים. ולקבל, אבל שם אין מגבלה, הנשמה היא לא מוגבלת. לכן אדם יכול בדקות לתפוס חומר ומידע וכל מה שקורה שם בדקה שתיים. רבע שעה זה המון זמן. במושגים של למעלה, רבע שעה זה המון המון זמן. אנחנו גם יודעים שהארי הקדוש זכותו יגן עלינו, מספרים שבסעודה שלישית הוא היה תופס תנומה של דקה שתיים. כשישב אותו רבנו, איפה היית? אז הוא אומר, הייתי למעלה. ושמעתי חידושים, אז בואו נשמע מהחידושים, אז הוא אומר, היה לוקח לי עכשיו 70 שנה להסביר לכם את השתי דקות האלה. כן, הייתי מלא דברים. אז זאת אומרת, שם אין איזושהי הסבר, אין שם, יושבים בכיתה ובא מישהו מלמד אותך, או עושה לך מבחן, לא הבנת, מבחן חוזר, אין, זה פשוט. מגיעים לשם ויודעים את האמת לבד במקום. אין זמן, זה מימד מעל הזמן. שהוא אומר רבע שעה, זה במושגים שלנו. שם זה עולם של נצח. ממש שזה משנה איפה תופסו אותו? ממש שזה משנה איפה תופסים, איפה הוא תופס אותך? הוא תופס אותך מהחזה, אבל... ממש שלא כולם תופסים אותה מהחזה כאילו? אז למה תופס אותך מהחזה? לא. אבא, החזה זה לא טוב. בשורה האחרונה, היית עושה לך לבד בקורא מה? מה? תלי באיזו קורות, תלי באיזו קורות. תלוי באיזה מקומות. אותו סיבוב, היית מוכן לעשות עוד פעם אותו דבר? לא. הוא רוצה רק את הדברים הטובים, הדברים הרעים, הוא לא רוצה להיזכר. וככה אתה לא ממליץ לאף אחד לעשות ביקור למעלה. לא ממליץ לאף אחד. הוא ממליץ הרבה דברים טובים. אז הוא ממליץ לנו לעשות, ללמוד תורה,
לקיים מצוות, השכר גדול, ככה האדם לא יסבול שם למעלה ויקבל שכר גדול, והוא עוד פעם אומר, חוזר ומדגיש ש... הוא חוזר ומדגיש שמה שהראו לו שהרגל עדן זה רק ההתחלה והדרגה הכי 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 נמוכה. עכשיו, אתה אומר שהנשמה שמה, שאתה בתור נשמה שמה, אתה מבין דברים לבד. אתה לא מבין שאלות, הכל ברור לך ואתה יודע. אתה פשוט מגיע למקום, אתה כבר יודע מה זה ומי. אתה רואה נשמה, אתה יודע מי הוא היה בחיים, אתה רואה נשמה בגיהנם, אתה יודע מה הוא עשה, איך הוא מרגיש. לא צריך לשאול, הכל יודעים לבד. עכשיו בוא נלך לצד הזאת. כשפתחו שערי גן עדן, אז מה אתה מבין? כשפתחו שערי גן עדן, אז הוא מסביר לנו שזה הלבל הכי נמוך, הדרגה הכי הכי נמוכה. ואתה ראית אנשים שם שיושבים לומדים תורה. אתה יכול להגיד לנו מי האנשים האלה? אני ראיתי אנשים. לא שמות ואיפה הם גרו, אלא איזה סוג של אנשים. איזה סוג של אנשים הם היו, הם לא היו אברכים ודברים כאלה. הם היו פשוט אנשים שכאילו קבעו איתים לתורה שלהם. קבעו איתים לתורה. ואתה מבין שיש יותר מזה. הבנתי שיש הרבה יותר מזה. אז אברכים הם יותר. אברכים יותר. יש דרגות יותר גבוהות מאלה. ומה הדרגה, מה הדרגה, רגע רבותיי, שאלות בסוף. מה הדרגה הכי גבוהה שאתה חושב שיש? ומי מגיע לשם? מי שחזר בתשובה. מי שחזר בתשובה? כן, אבל לא מיראת עונש, מיראת חטא, מיראת שמיים, כמו שהבנתי. זה הרגע הכי גבוה. הכי הכי. וגם כשאתה עולה דרגה, אז נכון, לא אוהב לזה שאמרתי לכם, אז האור שם אותו גדול. כאילו כל כך הרגע... מי שמלמד לאחרים? וואה, וואי... ברכה אני אומר לכם, ברכה זה ענק. אז זה ברכה מדרבנן, זה דבר ענק שם. עצום. השיעור תורה זה עצום שבעצום, ואם אתה מלמד אחרים... טוב, יפה. עכשיו, רגע. עכשיו אני רוצה לחזור, אנחנו רוצים לחזור לנקודה הזאת, לפני שנאבד פה כיוון, רוצה לחזור לנקודה הזאת של אתה שמה ואתה מבין לבד הכל. אז יראו לך שני דרכים שיש פה ויש שם. אבל פה הציבור שיושב, הוא פחות או יותר יודע את זה, שיש ויש. רק אתה עכשיו פעם קצת מחזק לנו את מה שאנחנו קוראים מתוך הספרים ולומדים. עכשיו, מה שיותר מעניין אותנו, אני רוצה לשאול אותך שאלות על המשיח. היית יכול לדעת מי זה המשיח? לא הייתי יכול לדעת, הייתי יכול לדעת מה תכונו שלו, ומי הוא יכול לדעת. בצד לא לשאול את המשיח, זה אני אומר. ואתה יכול להגיד לנו אם הוא פה או שם? הוא פה, הוא חייב להיות פה. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שמית. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה חייב להיות מישהו שפה, שאנשים מכירים אותו, אבל מתי שיהיה משיח, כולם יהיו מופתעים. יש... זאת אומרת שהמשיח בזו שמתגלה, אז זה יהיה הפתעה, אפילו כמה זה המשיח. כן, כאילו, וואו, זה המשיח ככה. עכשיו אחר כך, אנחנו מכירים אותה המשיח. טוב, עכשיו אני רוצה לעצור לדבר אחר. אתה אומר שהיית יכול לדעת גם כאילו מה הולך להיות בעולם. מה, משהיית שם, מה הבנת שהולך להיות? הבנתי, לפי מה שאני הבנתי שם, שאני הייתי בוודאות, אני יודע את זה. כשהייתי למעלה, אז הבנתי מה הולך להיות בעולם. ולפי מה שהבנתי, כמו שאמרתי לכם על המשיח והכל, הבנתי גם שהגאולה וההתגלות של המשיח זה ממש קרוב, כאילו זה עומד לקרות בזמנים הקרובים מאוד, כאילו זה אוטוטו, כאילו אוטוטו מגיע הגאולה, ממש. עכשיו תגיד לי, כשאתה שמה אין מושג של זמן, איך אתה יכול שמה להעריך מושגים של זמן? מה זה אוטוטו? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו בחודשים הקרובים. החודשים הקרובים. יש מצב לדעת, אבל אי אפשר. חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הוא הולך להיות? אני יודע שכל הולך להיות, כן. ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל הולך משם. ומה אנחנו נמצאים עכשיו? מה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבל. לפי מה שאני הבנתי. זה בטוח יקרה הגאולה? בחודשים הקרובים? בשוח יקרה בחודשים הקרובים. אין איזה צד, אולי לא? יש צד שאם כולם יחזרו בתשובה, זה לא יקרה. זה
לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים לא. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא בכל מקרה. כן. בכל מקרה. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצוות. כן. בכל מקרה יהיה. אבל אם יעשו עבירות, אז יעבור בדרך קשה. אם יעשו עבירות, זה יעבור בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז יעבור בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה לו. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שמה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו זה בכלל אותו. כאילו, בעל אותו. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מורא במלחמה הזאת, לפי מה שאמרתי. כל העולם הזה פשוט יהיה מורא במלחמה, כולם. כל הגויים, כל הערבים, כולם שתבואו נגד עם ישראל, וילחמו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה יתחיל, מי שעשית למלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. כמו שאני הבנתי למעלה, רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרגם? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שהתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא את כל הצבא שלו, והוא יתחיל כאילו את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא, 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 לא יתייחסו אלינו פשוט, פשוט ירצו. כולם ירצו, כולם ירצו אחד על השני, כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? לא, כמה לא זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה, של הדברים הרעים ייקח שבועיים. כל הדברים הרעים ייקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר רע? בשבועיים האלה דבר רע זה ימותו יותר, יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו לומד תורה ועושה גמילות חסדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אמר רבי אליעזר הגדול, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. עכשיו תגיד לי, מה זה זה? איזה מלחמה זאת? זו מלחמה רוחנית, מלחמה של חיילים בחיילים, מה זה? חלק, חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא. פשוט בהתחלה, כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה כך, כולם יתאחדו וילחמו נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון אנשים ימותו. מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה ומצוות? אלה ששמרו תורה ומצוות, תלוי. תלוי אם לא שמרו תורה ומצוות. יש כאלה שהם דתיים, אבל לא, כאילו, לא היה כזה אכפת להם, והם חושפים ניקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה וגמילות חסדים, אז הוא תלוי לנצל. איך הוא ינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה. מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה. ככה אני רואה את זה בסרט קדימה. וזה בשניות אתה רואה את זה, כאילו. וזה מלא מלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה. פשוט באלפית שנייה הראו לי את זה. וראיתי כל שניים שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, שהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה. ראית סרט? בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, אני ראיתי פשוט שכולם יעברו נגד עם ישראל ויעברו נגדנו ולחמו נגדנו גם. אנחנו, צה"ל כאילו יצליח לעדוף את זה ליומיים לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם יעברו אותנו ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא. ואז מה שיקרה, רגע, מה שאני אבין, במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים כבר לא. אין צה"ל? אין צה"ל. אז הכל פתוח. הכל פתוח, כן. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה. מי הצטרף אליו? הוא הצטרף אליו, איראן הצטרף אליו. איראן? כל האו"ם. כן, רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האו"ם, ממש כולם. כולם, כל... 70 אומות יעברו נגדנו, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם עשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים. אז איפה אנשים שלנו? כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו את זה, שישמרו אותם, כאילו, ויענו אותם וכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, לעיני כולם, לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לכולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא.
מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס ניצל. אתם תבינו ממה הוא ניצל, עוד מעט אני אסביר לכם. אז כאילו אני, אז הוא פשוט נפתח אר וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום, משהו לא, שקורא. לא, לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא, לא, לא. אטום? לא, לא. מה? לא. יעלו, בהר הלטים יש קרוב, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה, אחד מפה, וזה ייבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט... המשיח, זה, קודם כל זה מישהו שלא חוסר לו, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה לו. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן. והוא לא עשה לו, הוא לא עשה לו. מאז שהוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שהוא... לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד. מכירים אותו ממש טוב, הרבה הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה, הוא יהרוג אותו, והוא קבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי ש... כן, הוא יקבע בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהדתיים הזה בקיץ 2, אז המשיח נעמוד בפתח, אבל לא, הוא לא יראה מי דתיים, יש לו זקן, מזה, מה שהוא יראה זה... הוא יראה את זה הקדושה שלו, הוא יריח את הבן אדם, הוא יריח אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו לא, הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אתה כאילו, אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את זה. לא ידעתי את הדברים האלה, לא ידעתי, אין לי מושג. קראת ספרים על זה, כלום? שום דבר. שום דבר. לא, הוא לא... הוא למד, הוא למד. הוא לא בחור ישיבה. איך הגעת לסמים הראשון של ה... רגע, שנייה, אני רק רוצה להגיד פה עוד משהו, תסתכלו מה שהוא מדבר ותראו. הוא אומר שגוג זה אובמה, וגוג, אובמה ייפול פה, בארץ ישראל, והשם ייתן לאובמה... קבר פה בארץ ישראל. אז יחזקאל הנביא אומר, והיה ביום ההוא אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. יחזקאל. ואתה אומר שהר הזיתים יתבקע. אז זכריה הנביא אומר, שכן, יצא ביום ההוא לכל מקרה, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה, גג גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחצי נגבה. זה בוודאות יקרה אם גם ימשיכו ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה בוודאות מה שיקרה. בוודאות. עכשיו, שאלה פה מישהי שאלה טובה ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבום. קודם כל זה כבר התחיל. התחיל? כמו שראיתי זה התחיל בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. בקבזיים באלול שנה שעברה, תשע"ה. שנה הזאת כאילו, אז זה התחיל בשם, שלושה ימים לפני ראש השנה, התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה על התחלה. מה שיקרה זה יהיה יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ. פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שטוב יפרוץ. כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם השלישית פרצה. פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם הבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו ללחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא, נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יעבור נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאלת? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו?